שלום, יש לי כאן סכין. סכין רגיל, אין מראות, ננדב ונבדוק. תסתכלו, סכין רגיל, חזק. אוקיי, אם הסכין הרגיל חזק כזה מרתי, משהו שזה לא יהיה, כי זה שקוף כזה, אז אני לוקח אותו, סכין, ושם אותו פה, על הרכבת. רואים אותו? ואני מתופס פה, ומתחיל לקלקל, ולגלגל, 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 ולגלגל. אוקיי. עכשיו, אני פשוט מתנדב לעשות פלאק או פו. אוקיי. אני אפתח את זה מהר, אז יהיה רעשים. אוקיי, הסכין נעלם. מה זה? זה הסכין. סתם לא.